פרקי אבות, פרק ד' משנה א', בן זו מה אומר? איזה הוא חכם, הלומד מכל אדם, שנאמר, מכל מלמדה השכלתי, ויש פה ארבע דברים, איזה הוא גיבור, איזה הוא עשיר, ואיזה הוא מכובד. מה התנה של המשנה, מה בן זו מה בא ללמד אותנו בסיפור הזה? יש שאלה שהרבה אנשים שואלים, ומי שלא שואל אז כדאי שישאל. איך אני יכול לזכות להשראת השכינה? זה אמור להיות המטרה של האדם בחיים, זאת השאיפה, זה הדבר הכי, הכי, הכי טוב שהאדם יכול להשיג בחיים, זה להיות מרכבה לשכינה, לזכות להשראת השכינה. אפשר להגיע למצב כי ידבר אלוקים את האדם וחי. אפשר להגיע למצב כזה. יש, משה רבינו הגיע לשם, וכל אדם בעיקרון יכול להגיע לשם, והרמב"ם אומר, רשות ביד כל אדם נתונה, הוא יכול להיות כמו משה רבינו, או רחמנא ליצלן כמו ירבעם בן נבט. וכל אדם שואף ואמור לשאוף, או הפנימיות שלו שואפת, להיות כמו משה רבינו. אבל יש כמה מחסומים בדרך. אחד המחסומים הממש ראשיים שיש בעניין זה כלל שחז"ל מגלים לנו שבגמרא בנדרים, דף למד ח' עמוד א', אין השכינה שורה, אלא על גיבור, עשיר, חכם וענב. אז ענבה אולי זה בבחירה של האדם, בידיים של האדם, במידות שלו. אבל חכם זה לא בידיים שלך להיות חכם או לא. הגמרא בנידת את זין עמוד ב', נכון? טיפה זו, כשלפני שאדם נולד, שואלים, טיפה זו מתאי עליה. גיבור או חלש, חכם או טיפש, עשיר או עני. אז גיבור, חכם ועשיר, שלושת הדברים האלה, הם בכלל לא בבחירה שלי. אז אם אני, לדאבוני הרב, נוצרתי משמיים, מטיפה שנגזר עליה להיות טיפש, עני או חלש, או אחד מהשלושה, או שלושתם ביחד, קורה גם. אז מה יהיה איתי? אני לא אזכה להשראת השכינה? בשביל מה נוצרתי? בשביל מה נוצרתי? מה הפירוש? הרי זאת התכלית של כל הבריאה כולה וכל ה... כל מה שנוצרנו זה לזכות להתקרב, לזכות להגיע להשראת השכינה, לקרבה לקדוש ברוך הוא. אז אין לי אפשרות להגיע לזה, אז מה קורה? מגיע בן זומה. בן זומה היה אחד מאלה שנכנסו לפרדס, כמו שמבואר בגמרא, בחגיגה י' עמוד ב', נכון? שמעון בן זומה היה בדור של רבי עקיבא, זה רבי עקיבא בן עזאי בן זומה ואלישע בן אבויה האחר, נכנסו לפרדס. בן זומה שנכנס לפרדס בעצם בא ומגלה לנו שהדרך פתוחה בפני כל אחד להגיע לדרגות הגבוהות ביותר ולהגיע להשראת השכינה ולנבואה והכל. כי איזה הוא חכם? לא מי שיש לו הרבה ידע, ולא משנה באיזה נושא, אלא הלומד מכל אדם שנאמר, מכל מלמדה השכלתי כי אדבותיך שיחה לי. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. החוכמה, העשירות והגבורה נמצאים ביד כל אדם, ולא משנה מה נגזר על הטיפה ומה נגזר על הבן אדם לפני שהוא נוצר. כל אדם, בכל מצב, יכול לבחור להיות חכם, לבחור להיות גיבור, לבחור להיות עשיר. זה הכל בעצם עניין של האדם בעצמו, כי השראת השכינה שורה על חכם, גיבור ועשיר מהסוג הזה. זה באמת מבואר ברוח חיים, רב חיים ולוז'ינר מסביר את העניין הזה בהרחבה, שהעיקר לזכות להשראת השכינה זה על ידי כוח הענבה. כן? איך אומר הרמב"ן, באיגרת הרמב"ן? כאשר תתנהג במידת הענבה, להתבושש מבני אדם ולהתפחד ממנו ומן החטא, אז תשרה עליך רוח השכינה. ענווה זה העיקר. צריך גם חוכמה, גבורה ועשירות, אבל העיקר זה ענווה. זאת אומרת, חוכמה עם ענווה, שזה לומד מכל אדם, כי מוצאים מצא חיים, הוא יודע שכל מה שמקבלים וכל החוכמה היא רק מציאה מהקדוש ברוך הוא, הביטול אל הקדוש ברוך הוא, ואז יש חוכמה אמיתית, חוכמה מחוברת אל השורש האמיתי של החוכמה, גבורה של גיבור הכובש את יצרו, לא גיבור כלפי אחרים, אלא גיבור כלפי עצמו, גבורה עם ענווה הכובש את יצרו, ועשירות עם ענווה של השמח בחלקו, הדרך להשראת השכינה ולתכלית והנועם העליון פתוחה בפני כל אחד מאיתנו, לא משנה מה הייחוס שלנו, מה הכישרונות שלנו, מה הכוח הפיזי שלנו, מה המצב הכלכלי שלנו, כי השכינה שורה על חכם, גיבור, עשיר וענב. ענב זה גם המכובד, המכבד את הבריאות, שזה הביטוי של ענבה. השם יעזור לנו שנזכה כולנו להשראת השכינה באמת, בחוכמה, גבורה, עשירות וענבה אמיתית.